אתה יודע, לוליק, מטופלים נכנסים לייעוץ, יש דבר אחד שאני תמיד בודק. טוב, זה לא מה שאתם חושבים. כן, למעשה אנחנו מדברים פה על, אני תמיד מסתכל ובודק את מצב האור. הוא נותן לי תמונה מאוד ברורה לגבי מי שעומד מולי. ברור, האור מושפע מהרבה גורמים. מבחינה תזונתית יש השפעה על אור ממש מיידי. ראשית כל, החלבון והקולוגן כבסיס המבני. האור עשוי ברובו מחלבון הקולוגן. ללא צריכת חלבון מספקת, האור מאבד את האלסטיות שלו, טורגור, והופך לנייר סיגריה דק ושביר כמו פפירוס. הכירורג פלסטי יתקשה לעבוד עם אור כזה, שכן הוא עלול להיקרע בתפרים. דבר נוסף, הידרציה, הנפח והחיוניות שבה. מים הם אלה שנותנים לאור את המראה המלא והזוהר. אור מיובש נראה מקומט יותר ועמום ונוטה לפתח דלקות. בקלות רבה יותר, כפי שציינו קודם, כי המים הם אלה שמסייעים בניקוז רעלים שגם עלולים להצטבר מתחת לאור לאחר הניתוח עצמו. בנוסף, אציין שוב פעם את ויטמין C והאבץ. הם כמערכת התיקון. ויטמין C. ללא ויטמין הזה, הגוף לא יכול לייצר קולוגן חדש. הוא משפיע ישירות על מהירות סגירת החתכים ועל איכות הצלקות. אבץ כמינרל קריטי לחלוקת תאים. מחסור בו גורם לאור יבש וקסקסי ואיטי מאוד בריפוי פצעים. חומצות שומן ושומנים בריאים, כמו אומגה 3, שומרים על שכבות השומן החיצוניות של האור. הן מונעות ממנו להתייבש ושומרות על גמישתו. עוד פקטור שמשפיע על האור הוא סוכר. סוכר או צריכת סוכר גבוהה גורמת למולקולות סוכר להצמד לסיבי הגליקוגן ולאלסטין, מה שהופך אותם לקשיחים יותר ושבורים. תהליך זה מאיץ את ההזדקנות של האור ופוגע בתוצאה האסתטית של הניתוח. ואני אוסיף את הבעיה הגדולה שאני נתקל בה, והיא העישון. העישון הוא האויב הגדול ביותר של מרבית ניתוחי האור. ניקוטין מכווץ כלי דם ומונע מהחמצן ומחומרים מזינים כמו חלבון, ויטמינים וכו' להגיע לאור המנותח, וזהו הגורם מספר 1 למוות של הרקמות, מה שאנחנו רואים נמק לאחר ניתוח פלסטי. לכן, אני תמיד אומר שהתוצאה של הניתוח מתחילה עוד הרבה לפני חדר הניתוח. מבחינת הרבה היבטים, פשוט תפסיקו לעשן.